כל חבל שלא התחפשתם. יש תחרות תחפושות עם פרסים ממש שווים, אז נראה לי ש... אבל יש מקום ראשון זאת. חבל. דבר ראשון, סכינים, כלים, בסדר, אקדחים חמים וכל הדברים כאלה לא נכנסים למגרש, תשאירו בתיקים, לא נראה לי שיש פה מישהו עם אקדח, אבל סכינים תשאירו בתיקים. דבר שני הכי חשוב, חייבים עיגון פנים מלא. זה אומר או מסכה, או משקפיים וסטלקר. מי שמחליט להיכנס רק עם משקפיים ונפצע בפנים, שובר שן או משהו כזה, על אחריותכם בלבד אתם גם חתומים על זה. בסדר? ככה, נתחיל עם גבולות גזרה, אוקיי? תסתכלו איתי ביחד, זה גזרה מזרחית, הוא מתחיל במחולה השנייה האדומה, לא הראשונה, הראשונה חתומה, השנייה האדומה, נכנס לתוך החולות שם, יש שם איזשהו שביל, בסדר? וזה יוצא בגבעה הקטנה הזאת, בדיון. אחרי זה יש לנו גבול גזרה צפוני, זה השיחים, אוקיי? השביל הוא חלק מהשטח, השיחים הם כבר לא חלק מהשטח. אתם יכולים לעמוד על הקו של השביל עם השיחים, אבל לא להיכנס פנימה, תשימו לב לזה, אוקיי? זה הגבול הצפוני. הגבול המערבי מתחיל בשביל, אחרי זה נכנס לשיחים, איפה שזה נכנס לשיחים זה מסומן בססל אדום לבן, ויוצא בערך מאחורי האוטובוס, אוקיי? גבול גזרה דרומי, רואים את הערמת זבל פה? תעשו קו דמיוני של הערמת זבל, אחריה זה כבר לא שטח משחק. מהערמה דרומה, לא שטח משחק, מהערמה צפונה, צפון ושם, זה חלק מהשטח. בסדר? אם מישהו בשטח, אחד מהוותיקים או מישהו כזה, מהיר לכם שאתם מחוץ לשטח, מחוץ לגבולת גזרה, תדאגו לחזור אליהם. לא צריך להתווכח, יכול להיות שטעיתם, יש כאלה שלא כל כך שמים לב ועוברים, פשוט תחזרו שלא תצטרכו להעיר לכם, אוקיי? תשתדלו לשים לב. לגבי ניסוי כלים, מי שרוצה לראות קצת לפני שמתחילים לשחק, אז ברגע שאני מסיים את התדריך, אפשר לעמוד פה על הגבעה, איפה שהצינור השחור, ולראות מכאן לכיוון ההוא. אפשר לראות על המכוניות, לא לראות על שלטים ולא לראות על הבריכות סולר שם. כמובן, לא מתקרבים לבריכות סולר, לא נוגעים בהם, לא מעשנים לידם. איפה זה הבריכות סולר? זה שתי הבריכות השחורות האלה. אוקיי? לגבי השטח, לאוטובוס ולמכוניות לא נכנסים ולא נוגעים בהם, אפשר לראות עליהם, לא נכנסים אליהם ולא נוגעים בהם. אוקיי? יש פה שתי מכולות שיש להם דלת, אז לא נועלים את הדלת, אפשר לסגור אותה, לא לנעול אותה, כי זה מסוכן. אוקיי, עכשיו לגבי החוקים של המשחק, אוקיי? מי שנפצע, כאילו פגעו בו, אוקיי? נפגע, מרים את הרובה למעלה, צועק שהוא מת, הולך לבית חולים. אלא אם כן זה סיבוב עם... הולך לחדר מתים, אלא אם כן זה סיבוב עם בתי חולים, הולך לבית חולים. בסדר? בהתאם לסיבוב. שימו לב שבדרך החוצה אתם פורקים את הכלי, איך אתם עושים את זה, כל מי שחדש, מוציאים מחסנית, יורים פעמיים באוויר, פעמיים, לא צריך יותר מזה, ויוצאים החוצה. אוקיי? בדרך לא מורידים מסכה, לא מורידים משקפיים. המקום היחיד במהלך סיבוב שאפשר להיות בו בלי משקפיים, זה בתוך החדר מתים הסגור, כשהדלת סגורה. כל עוד היא פתוחה, זה כמו חדר מתים פתוח. בלי מסכה או בלי משקפיים? בלי משקפיים או בלי מסכה. אם יש לך משקפיים וסטלקר, אז זה בלי משקפיים. רק כשהדלת סגורה. בחוץ מותר להיות בלי משקפיים ובלי מסכה, רק כשסיימנו סיבוב, כולם חזרו, אמרתי לכם שאפשר. תשתדלו לא להסתובב ושלא אצטרך להעיר לכם בנוגע למשקפיים ומסכות, אני לא אוהבת לעשות את זה, ואם אני צריכה להעיר יותר מפעם אחת, אתם פשוט לא תשחקו יותר. מי שנפגע, כמו שאמרתי, יוצא החוצה, לא מדבר בדרך עם כל מי שסביבו, לא מספר איפה הקבוצה השנייה נמצאת וכל מיני דברים כאלה. שימו לב שכשאתם יורים, שני דברים חשובים. אחד, אל תראו דרך חורים שאי אפשר להחזיר לכם ירי מתוכם. אתם יכולים לראות רק דרך משהו שהוא גדול, בערך כמו הראש שלכם, אוקיי? לא משהו פחות. ושימו לב שאתם פותחים זיגים, פינות, יורים דרך חלונות ודברים כאלה. שימו לב שאתם מסתכלים לאן אתם יורים. לא להוציא את הרובה ולראות בלי להסתכל, אוקיי? אנחנו אומרים שהמבט תמיד ילווה את הקנה. בסדר? יש מישהו שלא הבין את מה שאמרתי עכשיו? לגבי ירי? אחלה. נגיד, אני יכול לעשות SSS מעבר לפינה ועוד סגל? לא. לא? זה לא עובד ככה. אתה לא צלם, נכון? אוקיי, אז יש פה צלמים. מסומן עם וסט צוער צהוב, הוא לא צלם, אתם יכולים לראות פה. בלבי, אתה מת. ככה, לגבי SSS, מה שהוא אמר עכשיו. יש טווחי בטיחות, אני כבר אגיד מה הם, אוקיי?
מי שנתקל ביריב שלא בטווח מתיחות, פחות מהטווח מתיחות, יכול לצעוק אש אש אש. התנאים לאש אש אש זה שאתם רואים לפחות 80% מהבן אדם, אוקיי? אם ראיתם רק יד, רק רגל, רק ראש, זה לא עובד, 80% מהגוף של הבן אדם, וכמובן שאתם פחות מהטווח ירי, 5 מטרים, 6 מטרים, משהו כזה, תלוי בכלי שלכם. אוקיי, זה לגבי זה. עכשיו, לגבי טווחים, כל מי שהזכיר כלים פה, וזה הרבה, שימו לב שהטווח שלכם הוא 5 מטרים בבודדת ו5 מטרים באוטומט. מה זה 5 מטרים? כל מכולה בשטח היא בערך 6 מטרים. אז קחו את זה כמשהו שיראה לכם מה זה 6 מטרים. לא יורים בתוך מכולות באוטומט, זה תקף לגבי כולם. אוקיי, כל מי שיש לו פה כלי שר, 130, יש לכם 5 מטרים בבודדת, 10 באוטומט, קלעים ומקלעים 15 מטר, צלפים 20, אקדחים 3 מטרים, ואם יש פה רימונים, אז אם נפל רימון 5 מטרים מכם, אתם מתים. אם זה רימון רסס, אז רק אם פגעו בכם כדורים. שימו לב שאתם לא מרימים אבנים וזורקים אותם וצועקים רימון, זה לא עובד ככה, מי שנראה אותו עושה את זה, יצא החוצה מהמשחק. דבר אחרון וחשוב לגבי חדלים, אוקיי? תקשיבו טוב לגבי חדלים. חדל ראשון, אם זיהיתם מישהו בלי משקפיים בשטח, צועקים חדל, כולם צועקים חדל, ולא משחקים, עוצרים את המשחק שהוא יצא החוצה לשים משקפיים. דבר שני, זיהיתם מישהו שנפצע קשה בשטח, הוא לא יכול לפנות את עצמו, תצעקו חדל, כולם יפסיקו לשחק, ונפנה אותו, טרקטורון, רכב, מה שצריך. דבר אחרון, שמעתם מגפון, או שמעתם משרוקית עם הסירנה, סיימנו לשחק, יוצאים החוצה, פורקים כלים בדרך, ונעבור לסיבוב שלכם. יש שאלות? מישהו? מישהו מהחדשים לא הבין משהו? אוקיי, כל מה שקשור בתקלות של כלים וכולי, יש פה כמה חבר'ה נחמדים שהזכרתם להם את הכלים והם יעזרו לכם. כל התבחיינות של הוא לא יצא ודברים כאלה, זה אליי. בסדר? אז יש לכם 10 דקות, התארגנו ונתחיל לשחק.